שלום לכם וערב טוב. הטרור מכה היום בלב רעננה בפיגוע משולב של דקירה ודריסה. נרצחה אישה, 17 נפצעו, בהם 8 ילדים ונערים. בשב"כ חוקרים עכשיו איך נכנסו המחבלים, קרובי משפחה מחברון ושוהים בלתי חוקיים שעבדו במכון שטיפה באזור. וכל זה מגיע ברקע האזהרות ראש השב"כ על התחממות ביהודה ושומרון. אנחנו מיד עם כל העדכונים מזירת הפיגוע ופרטים חדשים מתוך החקירה. תחילה לדיווח של כתבנו לענייני משטרה, משה שטיינמץ. ירי לא היה דקירות, לא ירי, לא שום דבר. על האדם הכי קרוב, כן, אני רואה, זה רק פה דקירה. יש לנו כוחות גדולים בדרך אליכם. זה היה פיגוע משולב, דקירה ודריסות של 2 מחבלים, דוד ואחיינו, ונפגעים רבים, נרצחת ו18 פצועים. שהיה כזה בומים של 2 מכוניות, לדעתי הוא פשוט ניסה לפגוע במישהי, ואז הוא גנב לה את הרכב כי היא ברחה. אחד המטופלים צועק לי פיגוע, ישר הכנסתי אותו בפנים, הכנסתי את כל מי שהיה לידי, נעלתי את הדלת, והמשכנו להסתכל, הוא באמת דקר מישהו בסביבות גיל ה-60, ואז הוא נעלם מהזירה. כמו שהוא בא בשנייה, הוא הלך בשנייה. כמה דקות לפני 2 בצהריים יצאו 2 המחבלים ממכון שטיפת מכוניות ברעננה, בו הם עבדו בזמן האחרון כשוהים בלתי חוקיים, למסע ארוך של דריסות ודקירות. יוצאים במקביל, ביחד ובמקביל, לשתי זירות שונות, לוקחים 2 רכבים, ולמעשה מתחילים פה בסדרת דריסות. למעשה הזירה, כמו שאתם רואים, היא זירה שמתפרסת לאורך מאות מטרים. סך הכל מדובר כרגע ב3 זירות פיגוע. הזירה הראשונה ברחוב החרושת בעיר, במכון השטיפה. אחד המחבלים דוקר גבר מבוגר וגונב את מכוניתו. המחבל מתחיל בנסיעה ופוגע ברכב שבו אזרחית מבוגרת. הוא גונב את רכבה שלה וממשיך בנסיעה כשהוא דורס אזרחים עד שנעצר על ידי שוטרים. אנחנו על אחוז, הייתה פה תאונת דרכים ליד תחנת אוטובוס. תאונה בין מה למה? מכונית על המדרכה, התנגשה בצד, יש הרבה אנשים על הרצפה. הרבה אנשים על הרצפה? כן. באותו הזמן המחבל השני לוקח גם הוא רכב ממכון השטיפה. הוא נוסע לכיוון רחוב אחוזה בעיר, ושם פוגע באזרחים, בהם בני נוער רבים, בשעה שהם מסיימים את יום הלימודים. המחבל מצליח להימלט מהזירה, ומסתתר במכון השטיפה, ממנו יצאו 2 לבצע את הפיגוע. ראיתי באוטו בא ישר, קפצתי על הצד ותפס הרגל שלי. אני קפצתי וזה עדיין קרה לי, אבל כן, ידעתי זה היה פיגוע, ואחר כך אני שמעתי דקר אנשים, אז זה טוב שרצתי מהמקום הזה. המחבל הראשון שנעצר, מתוחקר בשטח, ומגלה לשוטרים כי יש מחבל נוסף. המשטרה פותחת בסריקות אחריו, בסיוע כוחות מיוחדים, ובתוך חצי שעה מאתרת ועוצרת את המחבל השני במכון השטיפה, ממנו יצאו 2, לשם הצליח להימלט. אחד הבעיות באירועים מהסוג הזה שאתה לא מבין בהתחלה, עד שאתה מגבש תמונה האם מדובר בפיגוע או בתאונת דרכים אקראית. אני חושב שפה מהר מאוד מפקד התחנה וכוחות בפיקודו הבינו שמדובר באירוע פיגוע, וכבר בדקות הראשונות נעצר המחבל הראשון. המחבלים הם אחמד זידת בן 25 והדוד שלו מחמוד זידת בן 44. שניהם מהכפר בני נעים שבאזור חברון, שניהם מנועי כניסה לישראל לאחר שנתפסו שוהים בארץ שלא כחוק מספר רב של פעמים. הם התגוררו ביחידת דיור סחורה באזור רעננה. בזמן שהוא מתחבא מהשוטרים שמחפשים אותו, מצליח המחבל לפרסם בטלגרם על הפיגוע שביצע. נקמתי, אללהו אכבר, הוא כותב. הוא מתכתב עם מגיבים בקבוצת הטלגרם ומוסיף, ביצעתי פיגוע, תבקשו מעלה שימחה לי. הרגתי 20 אנשים, דקירה ודריסה, הכל למען הלאה. אישה בת 69 שנפצעה מדריסה, פונתה במצב אנוש לבית החולים מאיר, שם נקבע מותה. אישה כבת 70 הגיעה מצב אנוש, ולמרות מאמצי החייאה היא נפטרה. עוד 4 פצועים הגיעו, 2 מהם פצועים קשה, 2 מהם פצועים בינוני. סוגי הפציעות הם שילוב של פצעי דקירה ופצעי דריסה. 18 פצועים נוספים פונו לבתי חולים במרכז, 4 במצב קשה, בהם נער שמורדם ומונשם. כן, עכשיו אני יותר בסדר, מרגיש יותר טוב. כן, הרופאים פה ממש טוב, וזה לא בסדר מה עושים עכשיו המחבלים האלה. זה רק היה ילדים קטנים שם, מבוגרים, והם עושים את זה. לא מבין מאיפה זה בא. אנחנו ילדים, הם יודעים שאנחנו בבית ספר ילדים קטנים.
בעלי מכון השטיפה ועובדים נוספים במכון נעצרו ונלקחו לחקירה. אנחנו ערב בזירת הפיגוע ברעננה עם פרטים חדשים שאת מביאה, כתבתנו הדס גרינברג, מחקירת שב"כ, כדי להבין כמה זמן שהוא כאן ואיך ומתי נכנסו ככה בקלות. נכון, שלום מיכל, כאן מזירת הפיגוע, אחת מצמד זירות הפיגוע, הזירה השנייה. קודם כל נסביר מיכל, שני המחבלים יוצאים ממכון השטיפה הזה באזור התעשייה, ממש לא רחוק מאיתנו, קילומטרים בודדים, כאן ברעננה. האחד גונב ג'יפ בצבע שחור ממכון השטיפה, והשני טויוטה בצבע לבן. שניהם יוצאים במקביל בזמן קצר מאוד אחד מהשני. הג'יפ השחור, המחבל בג'יפ השחור פוגע יחסית קרוב לאזור מכון השטיפה, דורס את התושבים שנקרים בדרכו, אבל אז הוא נתקע עם הרכב. הוא יוצא החוצה, הוא מוצא פז'ו בצבע שחור ממש סמוך, עם אישה בפנים, הוא מעיף אותה החוצה, פוגע בה, נכנס לרכב וממשיך במסע הדריסה שלו עם הפז'ו בצבע שחור, אבל כעבור זמן מאוד קצר הוא מחליט לעצור את הרכב, הוא נוטש אותו, יוצא החוצה ובורח. המחבל השני עם הטויוטה הלבנה מגיע לכאן, למקום המרכזי, הזירה הגדולה ביותר פיגוע הזה ברחוב אחוזה, הוא דורס כאן בתחנת האוטובוס מאחוריי, עשרות של אזרחים שנמצאים כאן, ביניהם ילדים, והוא זה שגם כאמור מסגיר אחר כך את בן משפחתו, ואנחנו מפרסמים כעת מיכל לראשונה ששני המחבלים הם בעצם עבדו יחד במכון השטיפה. האחד, הוותיק יותר, עבד למעלה מחודש במכון השטיפה, השני חבר אליו בן משפחתו רק בימים האחרונים. בשלושת הימים האחרונים שניהם ישנו יחד במכון השטיפה ושם תכננו יחדיו את ביצוע הפיגוע הזה. היום כאן כאמור נעצר המחבל על ידי כוחות המשטרה, והוא מסגיר את בן משפחתו ואומר לשוטרים שבן המשפחה שלו, המחבל השני, מסתתר בתוך מכון השטיפה, וכך עוצרים את השני. בעל מכון השטיפה כאמור נעצר גם הוא טוען שאחד המחבלים, זה שעבד אצלו בתקופה ארוכה יותר, טען בפניו שהוא מתגורר ברעת, מגיע מרעת, הוא הציג לו גם תעודת זהות כחולה. את תעודת הזהות הזאת מאתרים בשב"כ, תעודת כאמור זהות כחולה מזויפת. שני המחבלים כעת עדיין מיכל כאמור נמצאים בידי השב"כ. תודה רבה על